קוראים לי חובה ואני מייצג את ארגון המשמר החברתי. באנו לכאן היום כדי לתבוע את עלבונו של הציבור שמשאב הגז שלו והאינטרס שלו הופקר, את עלבונו של בית הנבחרים שלנו שבוזה שוב ושוב בכל הליך הסדרת ניצול הגז הטבעי, ולכן לא הצליח למלא כראוי את תפקידו ולהגן על המשאב הציבורי. באנו לדרוש לשנות מן היסוד את פסקת היציבות שמפרקת את הדמוקרטיה הישראלית וכובלת אותה בשרשראות לחברות הגז. המשמר החברתי שאני מייצג כאן הוא ארגון מתנדבים שמקדם חקיקה חברתית שוויונית ומפקח באופן שוטף על הכנסת והממשלה בתחום זה. המשמר החברתי קם בעקבות המחאה החברתית, בעקבות התסכול הגדול של אזרחים שמרגישים שלמרות ההליך הדמוקרטי הבסיסי של בחירות מדי כמה שנים, הפוליטיקאים לא עובדים בשבילנו, אלא בשביל בעלי ההון, ומשום כך הם גם דואגים שתהליכי קבלת ההחלטות לא יהיו שקופים לנו. התנהלות הממשלה בנושא הגז היא עדות חיה למיקומו המצער של הציבור הישראלי בסדר העדיפויות של מקבלי ההחלטות. וזה סדר העדיפויות שאנחנו מעוניינים ושואפים לשנות. כהערה מקדימה, אנחנו לא מוכנים שההופעה שלנו כאן בשימוע הציבורי תייפה את המציאות שמאחורי שימוע זה. זה הליך לא דמוקרטי ואנחנו כאן תחת מחאה. השימוע בעל פה נקבע בהתראה קצרה מדי עבור שורה רחבה של ארגונים ואנשים פרטיים שביקשו להופיע. משך הזמן שנקבע להטמעת הערות הציבור לאחר השימוע, גם בכתב וגם בעל פה, הוא זעום ביותר. אותו זלזול של הממשלה בעמדות הציבור וברצונו בא לידי ביטוי מובהק לאורך כל התהליך כולו, והוא נוסח באופן הבוטה ביותר בדיון בוועדת הכלכלה שלשום על ידי מוריס דורפמן, סגן ראש המועצה הלאומית לכלכלה, שאמר בדיון שהשימוע לא מחייב את הממשלה בכלל. זוהי פגיעה חמורה באמון הציבור במערכת השלטונית שאותה הוא מממן ואת כוחה הוא מייפה על מנת שתקיים הסדרים חברתיים הוגנים כלפי כל החברה. לעניין מתווה הגז, בממשלה אומרים כי מתווה הגז שעל סדר היום הוא לא מושלם. אני מתייחס בין השאר לדברים שאמרו שר האנרגיה יובל שטייניץ, שר הכלכלה הנוכחי והקודם, ראש הממשלה, מבקר המדינה בדוח שפורסם רק לפני כמה ימים, והשאלה שעומדת לפנינו היא מדוע בדיוק המתווה אינו מושלם ומה צריך להיות שונה בו ובתהליך עיצובו כדי שיענה על מה שנדרש. מכיוון שמדינת ישראל היא הבעלים של משאב הטבע הזה כפי שנקבע בפסיקה ובחוק, האחריות על ניצולו היא של הציבור ושל נציגיו. במדינת ישראל הכנסת על 120 חבריה היא שמופקדת על הייצוג, על הפיקוח ועל החקיקה. כמו בתחום הדיור והמיסוי, כך גם בתחום משאבי הטבע. חוק החשמל, חוק המים, חוק זיכיון ים המלח ובמקרים רבים נוספים, הסדירה הכנסת בחקיקה את השימוש במשאבי הטבע לאחר הליך פרלמנטרי תקין ומכובד. אולם דווקא בהסדרת משק הגז הטבעי שהפך למשאב הטבע הגדול והיקר ביותר בהיסטוריה של ארצנו, חברי הכנסת לא קיבלו יכולת השפעה. רגליהם של המחוקקים, מהקואליציה ומהאופוזיציה כאחד, נדחקו לטובת החלטות שהתקבלו בפורומים לא נבחרים, מצומצמים וסגורים בפני הציבור, פורומים שאין בסיס חוקי למעמדם וסמכותם, כמו במקרה של הצוות שהכין את מתווה הגז. בחמש שנים האחרונות התקבלו החלטות גורליות בתחום הגז הטבעי בישראל, בעניין זיכיונות החיפוש, היקף המיסוי, ניהול ההכנסות, היתרי הייצוא, הבטחת אסדות הגז, שטרות החזקה והסדרת המשק הפרטי. הכנסת הייתה מעורבת רק בשניים מהמהלכים הללו, בהיקף המיסוי דרך חוק מיסוי רווחי נפט וניהול ההכנסות מהמיסוי דרך חוק קרן הגז. בשני המקרים הללו ראינו עבודת מטה מעמיקה ומיטבית בוועדות הכנסת שהצליחו לאזן, גם אם לא באופן הכי מיטבי, בין צרכי השוק הפרטי לבין האינטרס הציבורי. ועדת המדע של הכנסת דנה במשך שנה שלמה בחוק קרן הגז, שמע את כל הצדדים עד שהחליטה על הנוסח הסופי להצעת החוק שהיה מקובל ברובו על הממשלה, על הקואליציה, האופוזיציה והארגונים החברתיים. ועדת הכספים דנה דיונים מרתונים מכוסים על ידי התקשורת ופתוחים לציבור על כל סעיף וסעיף בחוק ששינסקי, והוא זכה לתמיכה דומה. מדוע אם כן היה חשוב כל כך לוותר על מעורבות הציבור ונציגיו בהליך הסדרת משק הגז העתידי? מדוע לא הובא המתווה לאישור או לדיון בכנסת? מדוע הממשלה התנגדה לכל הליך של הסדרה חוקית והתאמצה באופן עקבי לקבוע למנוע בקרה פרלמנטרית? ומדוע גם כאשר התקיימו דיונים נמנע מחברי הכנסת מידע הכרחי, ולהלן כמה דוגמאות.
שהביאו המתנדבים שלנו שפועלים בכנסת למעקב אחרי הליך חקיקה והליכים ציבוריים. ב-30 ביוני בוועדה לביקורת המדינה הכחיש קונסטנטין בלוז, שנמצא כאן איתנו, את עצם קיומו של צוות העבודה בין משרדי הקרוי צוות קנדל בפני חברי הוועדה. מאוחר יותר באותו יום פרסם המשרד את סיכומי הישיבות של אותו צוות. לא, סליחה, בכל זאת. זה לא שאמרתי שאין צוות רשמי, שלא הייתה עבודת מטה, פשוט אמרתי שאין מסגרת כזאת שנקראת צוות קנדל שיש לו איזשהו מובן משפטי. לא אמרתי שפרופסור קנדל לא השתתף בה, זאת אומרת, זה לא, לא נכון. אז אם ככה בעצם מודים בזה שלא היה קיים צוות רשמי לא, הייתה עבודת מטה ממשלתית של מרבית משרדי הממשלה, או כל משרדי הממשלה הרלוונטיים, שעבדה לנושא הזה חצי שנה, זה מה שהיה. נמשיך הלאה לדיונים אחרים בוועדות הכנסת. בוועדת הכספים, בשלישי ביוני, דרש היושב ראש משה גפני מנציגי הממשלה הנוכחים להעביר את המסמכים בעניין מתווה הגז. נציגי הממשלה ונציגי משרד הכלכלה והמועצה הלאומית לכלכלה טענו שאין ניירות להעביר, וחודש אחר כך פורסמו סיכומים מ-40 הדיונים שקיים הצוות. ב-24 לנובמבר דרשו חברי ועדת הכלכלה מידע ממשרדי הממשלה בעניין פיקוח על מחירי הגז. רכזת האנרגיה באגף התקציבים, עדי חכמון, הסבירה שמשרד האוצר עדיין ממשיך ללמוד ולבדוק ולהריץ מודלים כלכליים שונים כדי לגבש את דעתו בנושא הפיקוח על מחירי הגז. אני מצטט את היושב ראש אבישי ברוורמן מאותה ישיבה. בשיחות עם בכירים באוצר הם הסכימו שצריך פיקוח ושעד בשר תותחים כאן בדיון, ולכן זה מביש ביותר. אותם הדברים נאמרו כבר לפני 7 חודשים, מישהו לא רוצה להחליט ולכן שולחים את הגברת חכמון. סוף ציטוט של אבישי ברוורמן. באותו דיון שאליו התייחס ברוורמן ב-16 ביוני 2014, חברי הכנסת יחימוביץ' וברוורמן טענו שרווחי הגז הם גבוהים מדי, מגיעים לסביבות 400%. המספרים שבידיהם אינם נכונים, כך טען יושב ראש ועדת המחירים במשרד האוצר אלון אתקין. לנו יש נתונים שמראים רווח קטן יותר של החברות, אך הם חסויים ואיני יכול להציג אותם, הוא אמר, וזה ציטוט. יש לציין שמבקר המדינה מצא שוועדת המחירים לא קבע משתנה החלטה לגבי קביעת מחיר הגז, ושלא נמצאו הסמכתאות לקיומו של דיון בנושא. אם נלך שנה אחורה ל-14 במאי 2013 בדיון בוועדת הכלכלה על החלטות ועדת צמח, יושב ראש הוועדה ומנכ״ל משרד האנרגיה דאז, שאול צמח, לא הצליח להסביר כמה גז ייוצא, תוך שהוא סותר את הדוח שהוא עצמו חתום עליו. מדיון בוועדה לביקורת המדינה על דוח מבקר המדינה הקודם בנושא משק הגז הטבעי, על הבעיות במשק הגז, המשיכו נציגי הממשלה לתת תשובות בלתי מספקות, ואחד מהם, נציג משרד הפנים, אפילו הוצא מהאולם. הדוגמאות האלה אינן מקריות, הן חלק מתהליך עקבי ושיטתי שבו הממשלה מחלישה את הכנסת והופכת את נציגי הציבור שאנחנו בוחרים ללא רלוונטיים. כל אחת מהן קשורה למתווה הנוכחי שעומד היום להכרעה. פעילות צוות קנדל, מחיר הגז, שינוי הסדרי הייצוא במתווה הנוכחי וביטול הסמכות של הריבון, כלומר הכנסת, לקבוע את עמדת המדינה ביחס למשאבי הגז הטבעי. המשמר החברתי מצטרף לקריאתם של מבקר המדינה, של פוליטיקאים, של אישי ציבור, של ארגונים חברתיים ושל מטה מאבק הגז שאיתו אנחנו נמנים, לבטל את מתווה הגז הנוכחי ולעשות חישוב מסלול מחודש. אנחנו דורשים שימוע ציבורי אמיתי ולא השימוע שניתן לחברות הגז לאחר שממילא זכו לגישה מלאה לאורך כל הדרך, ושימוע ציבורי אמיתי שישתף כראוי את החברה האזרחית ויביא להטמעה ממשית של ההערות שיושמעו בשימוע כזה. כמשמר החברתי אנחנו קוראים לוועדת השימוע שמתכנסת כאן לשנות מן היסוד את פסקת היציבות. עכשיו כמה מילים לגבי הפסקה הזאת וההתמקדות שלנו והקשר שלנו לפסקת היציבות. אז למה לשנות את פסקת היציבות? ראשית, משום שהיא כובלת את ידי המחוקקים באופן שפוגע בדמוקרטיה הישראלית ובאינטרס הציבורי שהדמוקרטיה עצמה אמורה לשמור עליו. שנית, בגלל ההשלכות המנהליות והחוזיות הקשות שלו שכבר עמדו עליהם מבקר המדינה, היועצת המשפטית לוועדת הכלכלה וגורמים אחרים. אצטט תחילה את דוח המבקר לגבי מתווה הגז.
המבקר אומר ככה, קודם אישורו של המתווה, על הממשלה לקבוע מנגנוני פיקוח ובקרה על יישומו ועל השגת יעדיו של המתווה, ולהדגיש כי אם חברות הגז לא יעמדו בהתחייבויותיהן, אזי הממשלה תוכל לשוב ולבחון את הנושא בהתאם לסמכותה. זאת למרות פסקת היציבות שבה המדינה תצהיר על כוונתה להימנע במשך 10 שנים מביצוע שינויים מהותיים בהסדרות שיקבעו. סוף ציטוט. בוועדה לביקורת המדינה שהתקיימה ביום 21 לשביעי 2015 אמר המשנה למבקר צבי ורטיקובסקי שבנוגע לפסקת היציבות מדובר במערכת דו סטרית שכוללת לא רק זכויות אלא גם חובות. לכן חובה על המדינה להקים מנגנון פיקוח ובקרה כדי לוודא שהצד השני עומד בהתחייבויות שלו, כדי שהמדינה תוכל לעמוד בכל האמצעים העומדים לרשותה לוודא שהמתווה שיקבע בעתיד יוסכם ויצא מהכוח אל הפועל. אמשיך בציטוט של דברים שאמרה היועצת המשפטית של ועדת הכלכלה, עורך הדין אתי בנדלר, בדיון שהתקיים ביום שלישי האחרון. אני מצטט, בקשר להוראות היציבות עולות שתי שאלות עיקריות. האחת, האם הממשלה רשאית להגביל את שיקול דעתה המנהלי בדרך האמורה? והשנייה, מה המשמעות של התנגדות הממשלה להצעות חוק פרטיות בנושא? לא מדובר בהסכם או בעסקה בין המדינה ליזמים, שכן הם פועלים מכוח הרישיוניות וחזקות שהמדינה העניקה להן, ולא מכוח חוזים. לכן, ברור שהחלטת הממשלה שתאמץ את המתווה אינה בגדר חוזה בין הצדדים. לפיכך, מדובר במסמך המעגן החלטה מנהלית שיש לה לכל היותר מעמד של הבטחה מנהלית. על כך הוסיף הבנדלר שעיקרון יסוד במשפט המנהלי הוא איסור קבילת שיקול הדעת של הרשות המנהלית. עורכת הדין בנדלר ציטטה גם את חוות הדעת של המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, שנראה לי שנציגיו נמצאים איתנו, עורך דין אבי ליכט בעניין ועדת שישינסקי הראשונה. אני מצטט, הרשות אינה יכולה לכבול מראש את שיקול דעתה ואסור לה להתחייב מראש שלא לשנות את החלטותיה. מעיקרון יסוד זה אף נגזר הכלל לפיו הרשות רשאית לשנות את המדיניות שלה ואין היא כבולה למדיניות קיימת. לכן אין לאף אדם זכות קנויה שמדיניות שהיא היטיבה עמו לא תשתנה. בנדלר בדיון, סוף ציטוט של אבי ליכט, בנדלר הדגישה במפורש שהוראות היציבות מעניקות העדפה לאינטרסים של היזמים. והיא מצטטת שוב את עורך דין ליכט, ציטוט, יזמים בעולם מנסים לקנות יציבות בעיקר באמצעות חוזים הכוללים התניות הכובלות את שיקול הדעת של המדינות ומונות מהן לשנות את ההסדרים הפיסקליים. אלא שחוזים אלה נהוגים בדרך כלל במדינות מתפתחות. מדינות מפותחות, בעיקר מדינות החברות ב-OECD, סעיפי יציבות כאלה אינם מקובלים. זאת מכיוון שמדינות מפותחות מסרבות לכבול את שיקול דעתן של המחוקקים והממשלות. אם מדינת ישראל שואפת לנהל, סוף ציטוט, אם מדינת ישראל שואפת לנהל את משאביה כמדינה מתקדמת, ברור שהוראות יציבות אלה אינן מתאימות למתווה הנוכחי. נוסף על מנגנוני הבקרה החסרים בפסקת היציבות, חסרה הגדרת זמן שבמהלכו המדינה מתחייבת להימנע משינויים רגולטוריים. הוראות פסקה 6 לסעיף היציבות מונעות מהממשלה לבצע שינויים ביחס לניצול מאגרי הגז למשך 10 שנים לפחות. עורכת הדין בנדלר הגדירה את התקופה הזאת כתקופה ארוכה מאוד מאוד, ולתקופה זו אין תאריך תחילה. בלי לגרוע מהדרישה שלנו לבטל את ההוראה הזאת לחלוטין, אנחנו חושבים שיהיה נכון לקבוע תאריך תחילה להוראה זו. אם תאושר ביום אישורה בכנסת ישראל, כלומר, שהוראת התחילה לפסקת היציבות, אם יאשרו אותה, תתחיל ביום אישור של המתווה בכנסת. עורכת הדין בנדלר מוסיפה בעניין הוראת היציבות, בעניין האורך של הוראת היציבות, ציטוט, קשה לחזות התפתחויות למשך 10 שנים בתחום הפיסקלי. ואני מוסיף כאן לצד הציטוט של עורכת הדין בנדלר, שראש המועצה הלאומית לכלכלה, פרופסור יוג'ין קנדל, אמר ב-2012, שעד אמצע העשור, מחירי הנפט יכפילו את עצמם. במציאות מחירי הנפט עומדים היום על חצי ממה שהם היו בתקופה שפרופסור יוג'ין קנדל אמר את הדברים שאמר, וצריך להתחשב בדברים האלה. אני ממשיך את הציטוט של עורך הדין בנדלר. מכיוון שמדובר בפטור מהסדר כובל מטעמים של מדיניות חוץ וביטחון, המדינה עלולים לחול בהם שינויים מפליגים. דיינו, כשמדובר בנושאי חוץ וביטחון, מדובר בהתפתחויות ובשיקולים החיצוניים ליזמים,
ולמעשה נותנים עדיפות לאינטרס ההסתמכות שלהם, של היזמים, על פני שקילה שוטפת של האינטרס הציבורי בתחומים אלה. בפועל, סוף ציטוט, בפועל מציינת בנדלר, מדובר בתקופה ארוכה אף יותר, גם בשל הבחינה החוזרת של המדיניות לאחר תקופה זו, כפי שמצוינת בנוסח המתווה, וגם את העניין הזה אנחנו מבקשים להוריד. בסדר גמור. גם את הנושא של הבחינה החוזרת לאחר תקופת סעיף היציבות אנחנו מבקשים להוריד, וזה בלי לגרוע מהדרישה לבטל את הסעיף כולו. וגם בהתאם לפרק ב' במתווה, לפיו רק לאחר הראשון לראשון 2030 יוכל הממונה על ההגבלים לשקול את שינוי הפטור מהסדר כובל, שזה תקופה של 15 שנה שהיא יותר ארוכה מתקופת פסקת ההתייצבות. אבל הליקוי החמור ביותר בהוראות היציבות הוא הפגיעה החמורה בריבונות העם, באמצעות נציגיו בכנסת. לכאורה, ההוראות כובלות את ידי הממשלה, אבל במציאות שבה הממשלה מצליחה בעקביות, פעם אחר פעם, לסכל הצעות חוק פרטיות הנוגדות את מדיניותה, לא נותרה לכנסת כל יכולת ממשית להגן על האינטרס הציבורי החיוני, על האינטרס הציבורי בהסכם בנושא הגז החיוני וההיסטורי הזה. ושוב ציטוט של עורך הדין בנדלר, בפועל יש כאן קבילה כמעט מוחלטת של יכולת המחוקק לחוקק. העובדה שהכנסת שלנו, שאותה אנחנו בוחרים ומייפים את כוחה, לא תהיה מסוגלת לעשות שום מהלך ביחס למתווה הגז, היא תוצאה עצובה של הזנחת האינטרס הציבורי. והחשיבות של הדברים האלה הם לא עומדים על איזשהו כלי ריק, הם בעצם עומדים על השאלה מי הריבון במדינת ישראל, ומי בעצם קובע את סדרי המדיניות במתווה הגז שהצוות שנמצא כאן היה חלק מהעיצוב שלו. ומהסיבות האלה אנחנו מבקשים שהפסקה הזאת תימחק לחלוטין מהמתווה. עכשיו, על מחיר הגז דיברו וידברו איתכם עוד רבים, אנחנו מצטרפים לקריאתם ולקריאה של רבים האלה ולדרישה של מבקר המדינה לשנות את אופן הפיקוח על מתווה הגז. במתווה שלפנינו המחיר הממוצע מגלם ניצול של כוח מונופוליסטי של בעלי ההחזקות במאגר תמר. עיגון המחיר הזה לאורך זמן נוגד כל היגיון בהינתן התנודות של המחירים בשוק האנרגיה, וראינו את הדוגמה למה שאמר יוג'ין קנדל. חברי ועדת השימוע, אנחנו מבקשים מכם, המשמע החברתי תובע מראש הממשלה, משר האנרגיה, משר האוצר, לבטל את מתווה הגז המוצע, להכין הסדר חדש למשק הגז הישראלי. על ההסדר החדש לכלול מחירים מוגנים לצרכנים, הוא צריך לשקף ביטחון אנרגטי ארוך טווח, והוא צריך בעיקר להחזיר את הריבונות על משאבי הטבע לחברה הישראלית ולנציגים שלה בכנסת. אזרחי ישראל הם לא האזרחים שהכרתם עד עכשיו. ב-2011 למדנו שיעור יסודי בכלכלה ובכוח אזרחי. למדנו לקרוא את האותיות הקטנות, למדנו לבדוק טוב טוב מה השורה התחתונה. בנושא ההיסטורי שעומד כאן לפנינו, אנחנו דורשים מכם לייצג את הציבור באופן הולם ולשמור על האינטרסים שלנו ושל הדורות שיבואו אחרינו. תודה רבה. יש איזה שהן... בנוגע לפסקת היציבות, אני פשוט רוצה להבין את הראש. לממשלה יש עוד פרויקטים די גדולים, שבהם לדעתי היא נותנת יציבות, אני חושב שהרבה יותר חמורה מאשר מופיע פה, כי היא גם מתחייבת לחסות הוצאות במידה וישנה חקיקה. למשל, אנרגיה סולארית, עיר הבעדים, פרויקטים של 4 מיליארד שקל, של 10 מיליארד שקלים. השאלה מה ההבדל בין פסקת היציבות שם, כאשר מדובר בפרויקטים בסך הכל לדעתי יותר פשוטים, מאשר הפרויקט של ההשקעה הכי גדול שאי פעם היה במדינת ישראל, שאיכשהו מי שישקיע בו ואין תור של משקיעים בו, באמת מעוניינים ביציבות. איך אתם רואים את זה בפן הכלכלי? התשובה תמונה בגוף השאלה, בגודל של הפרויקט. קודם כל, אם יש פסקאות יציבות ויש הסדרים דומים גם בנושא של קק"ל, גם... לא, קק"ל אני... לא, הסדרים שמעגנים התחייבויות של הממשלה, לא לשנות הסדרים מסוימים. בחוק של קק"ל, בחוק שמסדיר את הפעילות של קק"ל, המדינה מתחייבת לא לעשות שום שינוי בלי הסכמה של, של הקרן הקיימת לישראל, של המוסדות שקשורים עליה. אז יש כאן
מהלך... לא, אבל אני לא מדבר על, החוק, על... על, החוק, על החוק, אני מדבר על מכרזים ממשלתיים שנותנים לחברות פרטיות, בין לא ממשלתיות, וחלקם גם זרות, זיכיונות להרבה שנים. השאלה, מה, למה, למה אתה רואה הבדל בין לצורך העניין תחנת כוח סולארית, בדיוק לפני שבוע ניתן זיכיון, 4 מיליארד שקלים, עם פסקאות יציבות, או זה נקרא הוראת שינוי. אם אתה עושה איזשהו שינוי, אתה צריך לשלם לזה. מה ההבדל בזה? אני נותן את זה כדוגמה. א', כדי להגיד שזה לא בסדר, כי כאן המדינה בעצם מוותרת על הסמכות שלה, רגע, שנייה, אני רוצה להשיב עד הסוף. המדינה מוותרת על הסמכות שלה לקבוע הסדרים שהם יהיו הסדרים שיפעלו למען כל הציבור. שנייה. זה דבר אחד. הדבר השני הוא שההסדרים שעומדים היום על הפרק הם לא הסדרים של הקמת עיר הבעדים שיכולה להסתיים במשך כמה שנים, הם לא הסדרים של אנרגיה סולארית שבדרך כלל פרויקטים של אנרגיה סולארית מחזירים את ההשקעה שלהם אחרי כמה שנים, אלה הסדרים שנוגעים לנושא אולי הכי גדול בכלכלה הישראלית בהיסטוריה של המדינה, נושא שהוא ישפיע למשך הרבה מאוד שנים. נושא כזה עם תנודתיות כזאת במחירים לא יכולה לבטא ויתור מראש של המדינה להגן על האינטרסים של האזרחים שלה. הרי המדינה היא זאת שנותנת את הזיכיונות, היא זאת שנותנת את הרשות לאותם יזמים להוציא את הגז מתוך האדמה. ומכוח הרשות שהמדינה נותנת, המדינה צריכה להיות לתקוח גם לשמור על האינטרס הציבורי האזרחי. שאלה קטנה, מישהו, אולי רוצה, כי יש לי עוד אחת. ליבי חלק מנציגתנו כן. ליבי. אני חושבת שבנוגע לשאלתך יש הבדל בין פסקת יציבות שבסופו של דבר מסתכמת בהתחייבות תקציבית לבין פסקת היציבות במקרה הזה שקובלת לחלוטין את עצם האפשרות לדון בכל הנושאים האלה באיזשהו פורום של מקבלי החלטות, במיוחד בפורום של הכנסת שהוא הריבון במדינת ישראל. זאת אומרת, מתקבלת פה, כאשר אתה מקבל החלטה פיסקלית שאתה לדוגמה מפצה את חברת חוצי ישראל או איזשהו יזם פרטי, אז אתה מתחייב פיסקלית לכמה שנים קדימה. אבל אתה לא קובל את ידי המחוקק ואתה לא קובל את ידי הרשות המבצעת מלעשות שינויים. במקרה הזה מדובר בסיטואציה שבה אתה בא ואומר שאסור לכם לפעול, אסור לכם, אתם יכולים לדבר, אבל אסור לכם לפעול בשום צורה, וזה פשוט, אני לא משפטנית, אבל זה קובל את הידיים של גם של הרשות המבצעת וגם של הרשות המחוקקת ברמה כזאת שאין לה פשוט תקדים במדינת ישראל.